הקהילה היהודית של מונטריאול היא אחת מהקהילות הוותיקות והדינמיות של יהדות קנדה. החל מהמאה ה-18 הגיעו יהודים למונטריאול. בתחילת המאה ה-20 התחזקה ההגירה מאירופה לקנדה, ואחרי מלחמת העולם השנייה ובשנות ה-50 וה-60 מארצות צפון אפריקה. בשנת 1916 נוסדה הפדרציה היהודית, וזאת לאור צרכיה המרובים של הקהילה בתחומי החינוך, הרווחה והשירותים לקהילה. הפדרציה מרכזת את כל המאמצים של הקהילה ודואגת לחלוקה של הכספים לטובת הצרכים המקומיים הגדלים של הקהילה ולתמיכה בישראל. כיום חיים 92,000 יהודים באזור מונטריאול, וזוהי הקהילה העשירית בגודלה בצפון אמריקה. הקהילה היהודית במונטריאול הינה מגוונת מאוד. רוב תושביה הם דוברי אנגלית וצרפתית. כל הקהילות היהודיות בקנדה מאוגדות באמצעות מגבית קנדה, הפועלת למען קהילות קנדה בישראל. בשנת 1988, במסגרת פרויקט שיקום שכונות וביוזמת הסוכנות היהודית, החלה קהילת מונטריאול את מעורבותה בעיר באר שבע. ראש העיר באר שבע דאז, מר איז'ו רגר, זיכרונו לברכה, היה ממייסדי הקשר החם עם הקהילה. קשר שממשיך עד עצם היום הזה. בתחילה, באימות שכונה ד' מרכז ובפיתוח תשתיות תכנון עירוניות, לרבות הקמתה של היחידה לתכנון אסטרטגי, ואחר כך באימוץ העיר כולה. קהילת מונטריאול הינה שותפה אמיתית לחזון ולדרך, וליוותה את העיר באר שבע לאורך 2 עשורים, תוך מחויבות, אהבה ומסירות שאינה יודעת גבול. בשנת 1995 הרחיבה קהילת מונטריאול את הקשר שלה לאזור במסגרת פרויקט שותפות 2000 של הסוכנות היהודית, שבה הפכה להיות שותפה לעיר באר שבע ולמועצה האזורית בני שמעון. במסגרת זו הורחבה התמיכה שלה לכלל האזור בפרויקטים בתחומי חינוך, רווחה, קהילה ועוד, שעליהם הוחלט במשותף בוועדות היגוי של נציגי האזור ונציגי הקהילה. במסגרת שותפות 2000 התהדקו הקשרים ונבנו פרויקטים רבים. כל שנה מאות צעירים ומשלחות מבקרים באזור, ומאות צעירים של באר שבע ובני שמעון מבקרים בקהילה. זאת לצד תמיכה מסיבית של הקהילה בפרויקטים רבים, ביניהם מלגות לסטודנטים, תמיכה באוכלוסיות חלשות, השלמת פערים ותמיכה למצטיינים במערכת החינוך, עידוד הישארות של צעירים באזור ועוד. היו לי 10 שנים יוצאות מן הכלל עם קהילת מונטריאול, הקהילה היהודית של מונטריאול. זאת קהילה חמה, אוהבת באר שבע, אוהבת ישראל. מעטים כמוה ישנן ברחבי העולם היהודי, ובשבילי הם היו בחזקת פלא. היו בשבילי משפחה שנייה. אני הכרתי את כל האנשים שם, הם ביקרו אצלנו, אנחנו ביקרנו אצלם. למצוא את הפתיחות שלהם, את החום לב שלהם. זה היה דבר מאוד לא שגרתי. אני נושא איתי את הזיכרון החם והאוהב לכל מקום שאני אהיה בו, על הקהילה המופלאה של יהדות מונטריאול. הקהילה היהודית של מונטריאול סייעה לעיר באר שבע במימון מגוון תוכניות. בתחום החינוכי למניעת נשירה, בתחום החינוכי למצוינות, בתחום ילדים בסיכון, בתחום הצעירים, וכמובן בתחום הקשרים העסקיים והתמיכה בפיתוח עסקי. הקהילה הנפלאה תרמה במשך השנים לבנייתם של מבני ציבור רבים, וביניהם המרכז לגיל הרך, בית כהן לאוכלוסיות מיוחדות, המרכז למורים על שם גרינברג, חדר הטראומה בבית החולים סורוקה, גן הפעמון בפארק נחל באר שבע, מרכז עזריאלי למצוינות, העוגן הקהילתי על שם גולדברג, מרכז נאה לנוער האתיופי, בית הספר הטכני של חיל האוויר, מרכז סטארט-אפ לצעירים הנמצא כרגע בבנייה, פארקים לציבור הרחב, והרשימה עוד ארוכה ומגוונת. תרומותיה של קהילת מונטריאול לעיר באר שבע הגיעו לכ-$45 מיליון לאורך השנים.
הקהילה סייעה גם בבניית מנהיגות באזור הדרום, קבוצת מנהיגות הנוער וקבוצת מנהיגות צעירה. את נוכחותה הגדולה של הקהילה אנו מוצאים גם בקשרי הגומלין והקהילה. פרויקט גשר חי, במסגרתו כל בית ספר יהודי במונטריאול מחובר כיום לבית ספר מאזור באר שבע. הקשר בין בתי הספר, לא רק בין סולומון שכטר לאפיק, אלא בין כל בתי הספר במונטריאול היהודיים לבין בתי הספר בבאר שבע, מקיימים קשר על בסיס של שותפות גורל של העם היהודי. והקשרים שנרקמו הם קשרים של משפחה אחת חמה. עליי לציין כי גשר חי הוא אחת התוכניות הטובות ביותר שיש לשותפות 2000, לסוכנות, למשרד החינוך ולעיריית באר שבע. משלחות יוצאות נוער, משלחות צעירים, וכמובן גם משלחות נכנסות של צעירים ממונטריאול הבאים לבקר בבאר שבע. העיקרון המנחה של הקהילה היהודית במונטריאול הוא הקשר החם וההדדי, המושתת על למידה הדדית, דוגמת הסטארט-אפ שבנוי על מודל ממונטריאול, וכמובן במצבים הקשים שבהם באר שבע הייתה זקוקה לתמיכה יותר מכל. בעת הפיגועים הקשים בבאר שבע בשנת 2004 וב-2010 בעת נפילת הטילים במבצע עופרת יצוקה, מיהרו נציגי הקהילה במונטריאול להגיע לעיר בכדי להזדהות עם תושביה. קהילת מונטריאול עבורי זו לא רק שותפות, זו אהבה, זו נתינה, זאת מסירות נפש, זאת משפחתיות. משפחה שדואגת אלפי קילומטרים רחוק מכאן, ממדינת ישראל, לילדי באר שבע, לנגב, לפיתוח, לשגשוג, להתבססות שלנו כאן במדינת ישראל. עם כל כך הרבה אהבה, כל כך הרבה חום, עם ליווי, לא כפטרונים, כשותפים אמיתיים שבאים יד ביד לסייע לנו לפתח פה מטרופולין של איכות. קהילת מונטריאול הינה שותפה אמיתית. קהילה ציונית חמה הפועלת בכל דרך לחזק את הקשר עם מדינת ישראל, לחזק את הזהות היהודית של בניה ובנותיה, ופועלת למען פיתוחה של בירת הנגב והאזור כולו. קהילת מונטריאול הינה חלק בלתי נפרד מהעיר באר שבע ומתושביה, שותפה אמיתית לחזון ולמימושו. על כן, בחרה עיריית באר שבע להעניק השנה לקהילה היהודית במונטריאול פרס על מפעל חיים. על האהבה, החום והתרומה הרבה לפיתוחה של העיר באר שבע. תודה רבה על השנים שהיו ועל אלו שעוד יבואו.